ברוכים השבים, אנחנו עדיין בסין, ואנחנו הולכים לראות איזה מפלצות יש בחוץ. למרות שכבר ראינו אותה קודם בקצין ההיא, אז כאילו זה לא במפתח. זה לא ביג ריביל, בוא נגיד ככה. כן, אבל בסדר. כמו שגם אולי שמתם לב, אנחנו חזרנו להיות עם דונלד וגופי, כי להם יש שימושים מאוד קונקרטיים שאנחנו יודעים מה הם, ומולן לא נראית כזאת שימושית פה. אוו. אוקיי, סליחה, תרמתי במשרד, סוגר את הדלת חזרה. אני אדבר איתו, בוא, בוא. יש לי תחושה. כן. ירמיה אוטנדיס. היא שמעה אולי קצת מהפכני. יש לי תחושה שמה שהולך לקרות עכשיו, שאנחנו נלחץ על משולש, ויהיו קונצים. וואי, מה... נשבע לך. מה גורם לך לחשוב בצורה הזאת? מאיפה אתה מקבל את הרעיונות האזויים האלה? כן. אוקיי, prepare for קונצים. And make them אונצים, אונצים. אני לא יודע. אוי, כשהייתי קטנה, הייתה בערוץ הילדים סדרה ב... איך קראו לה? באמת. פונץ', פונץ', קונץ', פונץ', משהו כזה. אוקיי, משולש, משולש, hang on. עשיתי, נו, הנה, זה מחזיק, צויין, תרביצי לו. יופי, אוקיי. אל תיפול, אל תיפול סורה. הוא אמר back off כרגע, לא, don't back off. מה זה, הרסתי לו איזה קרן. אוקיי, אוקיי. נחמד. וואו, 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 וואו. לא, לא, לא. אוקיי. מה זה, האלהים למטה? אני מגיעה לזה. יופי. אוקיי, אוקיי. את זוכרת שהיה כזה על ההר? ממש מזמן, כשהיינו בעולם של מולן בפעם הראשונה, היה מערבולת כזאת על ההר וכזה. היינו מה זה עושה ולמה זה? כן. חושבת שזה היה טוטוריאל בשביל עכשיו? מה, שזה היה כמו כזה אוברשדוינג קטן כזה ו... או כדי ליצור את... כאילו, אוקיי, אם לא נשים להם את המערבולת הזאת על ההר בתחילת המשחק, איך הם ידעו לגשת אליה וללחוץ משולש? אז they do all the time ever כל המשחק הזה. אבל אין לי מערבולות, עכשיו יש לי, אוקיי. אני לא בן אדם סבלני. הבצי אותו, בום, באף. וככל הנראה לא המשחק הנכון עבורי. בפי אותו. אולי בדיעבד זה הזמן טוב לעשות דרייב, לא משנה. משולש. כן, עכשיו במשולש כדי להחזיק, הוא יעשה סלטה, ואז תעשי דרייב. עשה דרייב. זה לא פה, כן. ואז אני אפול. לא, כן, כי את נשארת במקום והוא ממשיך להתופף. אוקיי, אוקיי, אוקיי. משהו, משהו, מישהו? מצ'ו פיצ'ו? מערבולת, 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 הנה. אוקיי, כן. לא. למה, לנזק בצורה הזאת. תודה לך, גופי. חבל שאני לא יכולה לעוף. לעופי. עם גופי. Oh, bloody dragon. בסדר, בסדר. Oh, bollocks. bollocks. לא, bollocks זה ה-nobodies, נכון? יש להם את the cross of Saint Bollocks. bollocks. יופי, בא לך לרצפה. הולך להיות לו עכשיו איזה מין קמה המאה כזה. זה תמיד הקנון ברור. אוקיי. אני די בטוחה שהשמדתי לו את הקרניים האלה. זוזתי, זוזתי. זוזתי, זה מהרקולס. לא. זה לא פייר שהוא מחוץ לגבולות השרירותיים והדמיוניים של הזירה. כן זה כן, הוא בוס, הוא עושה מה שבא לו. אה, דואר הוואן. הבאת הטקט. הבאת הטקט, הדואר הוואן. אני מתגעגעת לתקופה שבה ג'ון טורניו. מדבר על משחקים. כן, במקום על מוצרי איתום. וסלי! תראה, זה כן היה מאוד... כרגע הקפצת אותו באוויר? כן, זה היה הקונצים שהיה לי. אוקיי, באמת מזל שקונצים. ברוב הזמן, תראה, הרעיון שלך אכן היה מהפכני, ואולי כדאי ש... כן, אני אשם אותו. זה זמן טוב למלא כרטיס לוטו, עם תחזיות כאלה מדויקות. כן. אפשר עוד מערבולות לעלות לה למעלה של הקרור? הנה. אני אוהב את הצליל של המצורים הסיניות האלה.
אתה קצת רוצה לעצמך? יש לי. מה, צ'יינה. מצילות צ'יינה. כן, יש לך? במערכות טופים יש, כאילו, לא כאלה קטנות, אבל זה הצליל שיש למה שנקרא צ'יינה סימבול. במערכת טופים. טוב, בוא, בוא. בוא, אתה סתם עכשיו. בוא, בוא. לך. אה, זה מצוין מה שאתה עושה עכשיו, אני מאוד בעד. בוא, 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 לפה, אל תפחד, בוא, בוא. אוקיי, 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 יופי. לא נשאר עוד הרבה. בוא נדריב שוב. בוא נדריב. ואז הוא יברח לי. עוד דרוב. אוי, לא, אני, מה זה? אוי, מה זה הצורה הזאת? תעשי ריברט, תעשי ריברט. אני לא יכולה, אני לא יכולה לריברט. מה זה? Did you succumb to the darkness? Are you darkness? סורה, תשמע, אני... What the fluff is going on? What just happened? זה מלחיץ ומעניין. זה קצת נראה כמו סיפורים כאלה של קריפי פסטה. נכון. ואז שכזה... פתאום העיניים שלו, הוא כן. בחד דם, הוא ואתה בחד לא דם. ואתה לא יכול לעשות ריברט, ואתה תקוע על זה. כנראה, יש את חושב שעשינו אנלוק לצורה חדשה שקורית בטעות, ואתה אף פעם לא רוצה שהיא תקרה, כי היא ממש קרועה. זה כנראה תוצר... בעצם אני זוכרת שהיה משהו כזה. כי הייתי צריכה לטחון את, את הפורמים, כי... רגע, יש לי אייטמים אבל? לא, לא. זה נקרא Shadow Sora, וזו תופעת לוואי שקורית אחרי... ובאופן רנדומלי, אם אתה עושה הרבה פעמים פורמס. אוקיי. ו... זה קורה הרבה כשאתה רוצה לעשות הרבה פורמס, כי אתה רוצה לגריינדד ולקבל את ה... בברית הפייר 3 יש לך את הצורת דרקון הממש חזקה שנקראת קייזר דרגון, אבל הבעיה שלה זה שהיא נהיית לפעמים ברזרק באקראי, ואז כאילו... מזכיר לי את זה. שוני, שוני, אתה עושה פשון. שוני, he's being his adorable self. כמו תמיד, הוא פשוט יושב ומתבונן כזה בעיניים חצי עצומות וכזה. לא יודע מה אתם עושים, זה נראה לי משעמם. או, זהו, תת. אתם לא מלטפים אותי. זו תקלה רצינית. באמת, המשחק מצא באיזה קרב בוס לעשות לך את השאדו פורם הזה. אולי אנחנו צריכים להשתמש בזה באמת יותר ב... את האמת שזה יכול להיות בוסים יותר גרועים וקשים, אז... כאן זה סתם בוס שהוא טי ומגושם כזה ו... כן. הציטוט הפיפושי האלמותי, למה מבזבזים את זמני? יש עוד דבר שאני לא יודעת אם אמרתי על שון. יש לו ריח זוועה מהפה. יש שון, you are a smelly fish. Come here. מעיף עלי זנב עכשיו. זהו, אתה לא הולך לשום מקום. טוב, בוא. Also, you smell like a fish market. Fish market. אני אף פעם לא הייתי בצוקיג'י מרקט. בברית הפייר 1 יש... גזע של אנשי דג כאלה שהם כל המוכרים בכל החנויות. אז it's quite literally a fish market. Where fish sell you things. רגע, הפיש זה NPC? בברית הפייר הגזעים זה לא הסטנדרטים האלפים הגמדים וזה. בברית הפייר יש לך כל מיני גזעים של אנשי נמר או whatever, אז כמו הקג'ית וזה. אז יש אנשי דג כאלה שהם המוכרים בכל החנויות. הם גזע של סוחרים, ויש להם עיר תת-ימית כזאת כמו אטלנטיס, שיש שם שוק ענקי. It's quite literally a fish market. Breath of Fire זה underrated. Breath of Fire זה ממש מוצלח. אני כל כך, כל כך שונאת את הבוס הזה. כי זה לא שהוא קשה כמו שהוא פשוט מורח פריקינג זמן. הנה, בוא לפה, בוא, אל תפחד, בוא. כבר עשיתי אפילו את הבדיחה הזאת. לא רואה שהקרב הזה ארוך. יאללה, תמות, די כבר, חלס, אוף. או, ג'יזס. ג'יזס. טוב, שון, אני מניח אותך, כי אתה נהיה קצת... יש בוסים קשים שהם כיפים. לא, הוא לא קשה, הוא פשוט משעמם. אבל הוא פשוט, זהו, הוא לא קשה, הוא משעמם. יש מרבולת, הנה מרבולת.
לא, העניין הוא שהוא אף לצד השני עכשיו, אז גם אם אני אקפוץ, אני לא אתפוס אותו. עכשיו. נו. הלוואי שתמות. למה עשית לוק על הדבר הלא נכון? אפשר כבר, אפשר כבר... לא, לא, אתה ילד מטומטם, אתה פשוט ילד מטומטם. יש לך עוד מערבולת. יש לי מערבולת במוח. מערבוח. אני לחצתי על משולש. לחצתי, אפשר לראות אותו. לחצתי, לא לחצתי. המשחק הזה הוא הגיל ססו והמניאק שאומר מצטער. המשחק הזה זה סאקי קאקי, בסדר? זה מה שהמשחק הזה. כולו, כל המהות שלו is one big bag of duty. duty! ואם היה לי גלגול קדימה, לא, לא, וואף, וואף, תראה כמה נשאר לו, תראה כמה נשאר לו, אני זורקת את השלט על הטלוויזיה, די, למה אני משחק על זה זבל? למה, מה אני עושה פה? מרבולת, מרבולת. דווקא איפה שהיא, כן. נו, למה ספשייל ניצור עליו? נסה לראות פה משהו. אני אנסה לראות בפלייסטיישן בקצב הזה. אתה יכול? אתה מוכן? will you? תודה רבה. אני צריכה סייב פוינט וויסקי. לאו דווקא בסדר הזה. אוייה! כן, יש לו קצת פאבילסנס. כן, תהיה גבר, תציל אותה. מכל הנסיכות של דיסני, she's the one who needs rescuing the most. הלב הזה היה מה? זה לב שהולך ל... זה היה בוס הרטלס, אז עכשיו הלב הזה הולך לקינגדום הארטס. שזה רע. מסיבות שלא אמרו לנו. כן. או תראה, במקרה יש חתונה של ערבים ברקע. וואו. לא, באמת, בארץ יש זיקוקי דינור ביום העצמאות, וכל שאר השנה זה רק... זה חדר ממש גדול שאין בו כלום. זה... למה אתה צריך את כל המקום הזה? אין לך חיילים, אין לך... What is it that you need? reward. יש לך כסף בכלל? אתה המלך של משהו? מישהו פה מכיר את האיש הזה? You say a guy in black came to see you. What did he say? That is all you request? Yes. Dragons have crossed our land and left a great web of paths. These dragons wield much power. And they are the source of many gifts to both man and nature. זה מטאפורה לדעת... במבט לאחור הייתי קצת רוצה לשים את הפוס וודו בקרב עם הדרקון הקודם. ואולי קצת את השיר של דורותי, דורותי, דורותי בספרים. Then I could alert and prepare my troops. Did you? Did no, I don't have any troops. I don't have any people. I don't have any fucking troops. Wise guys had arrived and they were taking. There are like five people in my kingdom. That's got to be Riku. Lamest empire ever. But what's he doing hanging out with Organization 13? No idea. But at least I finally know he's okay. That's good enough. Yeah, that's good. Now then, Famula, do you have a request? I'd like Shang, I mean, well, the captain. אני רוצה לשרוג ולבשל ו... Could the captain have a vacation, please? אני רוצה להציג אותו להורים שלי, המכובדים, כדי שנאכל סעודה מכובדת ונשתה תה מכובד. I'm afraid I must refuse. אתם לא מגישים קוסקוס, ולכן אי אפשר. And yet, Mulan. Yes. Would you like to serve alongside him and protect me? ואז תאכלי קוסקוס. What? Two reeds together are stronger than one.
but the choice is yours alone. זה יהיה שיפור משמעותי אם ישמרו עליי שני חיילים במקום אחד. כי זה ליטרלי כל מה שיש באימפריה הזאת, ואם שניכם פה, אז זהו. למה אתה בוכה? ממה אתה מתרגש? מה היה מרגש? מתגעגע לריקו, די. אוקיי, אני לא שופטת. Inverted chicken dance. או, סיימנו. זהו, לא צריך לחזור לעולם הזה יותר. או, קיבלנו טרופי. קיבלנו טרופי, יש. יפה. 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 אוי. אוקיי, עשינו לוק למשהו. לא, כאן היה אגרבה, אני חושבת. לא, אגרבה לא היה פה. או אולימפוס או משהו. כן, האולימפוס היה פה. טוב, אז הנה, אתה רואה שיש פה שנצנץ מסתובב ופה אין שנצנץ מסתובב, אז פה יש פרק. בסדר, אז בוא נלך לכאן. כן. טוב. לבת 36, אנחנו איזה 37, אנחנו נהיה בסדר. יש חצי שנייה להבין על מה אני מסתכל. מה חשבת שאתה מסתכל? לא יודע, אוהל. אהל. I hope tonight goes well. So do I. But I wonder why he's so nervous. לא, את נראית מה זה רגוע. את מזמזמת לעצמך. מה, הם הולכים לדייטו? שני האנשים היחידים שקיימים על הפלנטה הזו. אני אוהב את המוזיקה, אני... כן, המוזיקה הזאת נהיה. No, no, one. So, yes, buddies? Inverted chicken. טוב. תעשה לו קונצים. Oh, it has to be out there somewhere. We're looking for a way in. So am I. Can you please go? Looking for a way in, huh? סליחה. מרפק, מרפק. Obviously, הוא רוצה דייט אינטימי, רומנטי, שניהם, אווירה. למה עברתי לגור בטירה ריקה לחלוטין בפלנטה שלא גר באף אחד, אם בכל זאת נכנסים אנשים ברגעים? זה פרצוף קצת קריפי, אבל אוקיי. תלכו, אני אדקור אתכם. בוא נתעלם ונפנה אליהם את הגב ואולי הם ילכו. Maybe we came at a bad time. Oh, you think? רגע, מה? לא הבנתי אפילו מה זה כאילו אומר. אז אני אציץ לה, זה מה שזה אומר. מזכיר לי את המערכון של דוד ושלמה ביהודים באים. ש... אבא היה עולה לגג, ככה הכרנו, אתה יודע. אמא, לא קוראים לי שלמה, קוראים לי כהלת. מה, אבל כהלת זה שם של בת. מה זה משנה, הכל הבל הבלים גם ככה. Now then, monsieur, mademoiselle, please. תראה איזה מוכשר, הוא כותב שירה. לא, אל תקרא את זה. And of course our honored guests are welcome to. זה המבטא המזויף הצרפתי הכי מזויף. כאילו זה לא נשמע כמו כלום. צלדין, צלדין. The organization. You don't know when to quit. עוד פעם. Get out. אולי תהיה קצת... תראו בוצות. מה אתה אומרת, נשאיר אותו? הוא היה יחסית שימושי בזמנו.
I've come to take something you hold very dear. Well, she is a princess. Yes, let your anger glow. Beast, we have to get rid of these guys first. שוורץ החיה, בוא נהרוג אותם. אוקיי, אנחנו רוצים לאותו בפארטי? היה לו לימית נחמד, כאילו. ועדיין אפשר לעשות ולור, אז... אבל אז את אחראית לרפא, כן? כן. אוקיי. טוב. לא, פשוט... כן, אוקיי. אני חייבת להגיד שאולם הנשיפים הזה מאוד יפה גם פה. כי עד עכשיו התפאורות היו מאוד חסרות טקסטורה ומאוד, אם תסתכל על, כן, ההרמון של הקיסר היה, עכשיו שהיינו בו היה די משעמם, כן. תראה איזה יופי, כאן יש את הדוגמאות של השיש וואו, מצלמה, לרגע, לרגע. איזה מזל שזה לא ב-VR, אני חושבת ש... לא, יש משחקים שלהמר אותם ב-VR, זה פשוט. אוקיי. אוקיי, זה עושה דברים. אין לי נייס. לא הבנתי מה תפקידו של סורה בכוח, אבל בסדר. יופי, יופי. זה עבד, זה עבד. מה שזה לא היה שעשיתם עבד. טוב, אז זה היה קצת לפני בוס, ועכשיו בוס. אפשר בוס? אולי עכשיו צריכים ללכת לחפש. לא. לקח את הוורד. שזה מוזר, כי הוורד הוא לא אחד המפתחות מהדור טו דארקנס. מצד שני, מה הם צריכים את הדור טו דארקנס, אפטר אול? גם אם הן המפתחות, הם לא מצריכים. לא, אותה. אני חושב שהוא לוקח את זה, שכאילו הקטע זה להפוך את הביסט להרטלס. כן, כן, כדי שאם נהרוג את ההרטלס הזה, אז קינגדום הארטס תקבל לב גדול. כן. לב גדול היה פה, כמו שנאמר. לא, אם הוא יהפוך להרטלס, יהיה להם נובדי ממש חזק. גם זה, אני מניח. אנחנו מנסים to dig into it יותר מדי, נכון? כן, יש פה סייב פוינט, יש פה סייב פוינט. לא? לא, ניסיתי. אני לא מדברת עם אף אחד, אני הולכת. כזה קונצים, בועט בקומקום והולך. פאקינג קונצים, כנופיה כזאת של פושטקים שעושים קונצים. אני חושב שזה היה בצד הזה. כן, כי שם זה החדר של בל. או, שטוק. אוי, תשתוק כבר. אוי, תשתוק. ובכן. טוב, כמה... 28, אני לא טורחת איתכם בכלל. יש פה טבע. אנחנו צריכים לעשות את זה. חושבת שסתם פספסנו את הפעם שעברה? כן. אני חושבת שכדאי לעשות סינתסייזינג, קיבלנו די הרבה מטיריאל, ואולי זה ישתלם לנו. אני רק ארוג את הגדולים, את הקטנים אני לא אתרח, אופה. אוקיי. זה דווקא לא רע. זהו, רק עם הגדולים, אני לא אתרח עם כל... איזה... פה, בחדר. פה, כאן. ואז... כאן זה החדר של הביסט. לא, זה המבוך. לא, זה למטה, וזה. שמע את המבוך הזה שהיינו צריכים להדליק. נכון. מנורות משום מה. לייט הקנדל. ליט הקנדלה. ליט הקנדלה, ויטמה. חרגולים. זאת הייתה סדרה שממש אהבתי. את לא יודע, זה, אני לא זוכר ממנו. היי, עושה לו סקורה סטייל, ריליס! אני לא זוכר מה סדרה הזאת, חוץ מזה שהיא הייתה כדרורית כזאת. היא הייתה מאוד קודרת, ומאוד אהבתי אותה, ואני ממש ממש הייתי רוצה שיעשו לה אדפטציה כזאת איכותית לנטפליקס או משהו. לא באנימציה זהו, לייב אקשן. לייב אקשן של גרגוילס. אבל, לא, hear me out, זה יכול להיות ממש טוב. אתה יודעת איך האינטרנט היה מגיב אם היה יוצא אפילו רק, עזבי טריילר, רק... לוגו. גרגוילס, לאב אקשן, מגיע לנטפליקס. לא, כשהם עושים אנימה זה לא יוצא טוב בלייב אקשן, אבל זאת סדרה אחרת.
היא אמריקאית הרבה יותר במהות שלה, אז ways you can screw this up. מצד שני, אני לא יודע, אני לא, בעידן של היום זה קצת, כן, זה סתם לא יעבוד. לא, אני לא, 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 אבל זה כל כך דייברס, יש לך אחד סגול ואחד שמן ואחד, ואחד ורוד. גם אני פסל אבן שמן וסגלגל, ואני מעריך שיש ייצוג שלי ב, שון, שונון, אתה שננון. לקחו לי את הפרח. What's wrong? היה לו את הגלימה הזאת מתחת לטוקסידו, כאילו, אני פספסתי מתי הוא עבר לזה. אוי, אני לא שמתי לב לזה בכלל. אגב, הגלימה הזאת כחולה, לפני זה הייתה סגולה. You just had to have a party, didn't you? Don't you see what's happened? Hey, what's with you? Go ahead and have all your female stupid stuff. What? Didn't you? He took it? תזרקי אותו, בן, תזרקי אותו. Silence! You don't know anything! That's not fair, Beast. Don't take it out on Belle. It's not like she stole it. Maybe she did. You two-time and whore. על מה את מתנצלת? תכלס. אני מצטערת, אני מטאפורה אחת גדולה לתסביך טוקהול. Belle, Sora, I want you to leave the castle. Look at me. Look. This is what I am. When you first got here, I tried to change. But I was only fooling myself. I can't be any different. I'll always be a beast. So I should live like a beast. With no one alone. יש די הרבה חיות שהן חיות בלהקה, כאילו, למה ביסט זה אלון? זה כי הוא פשוט אליטיסט שלא סופר את המשרתים שלו, שהם אחלה חבר'ה דרך אגב. Look, Belle, יש לנו שעון בספר. If we can get the beast's rose back, he'll calm down. אז תוכלי להישאר אסירה פה. אני בינתיים הולכת להיות קישוט במקום אחר. למה את מחייכת? זה לא זמן טוב לחייך. צבע יפה אבל. נכון. אני לא אהבתי את הרימייק שעשו. And they were so looking forward to this evening, wink wink, nudge nudge, say no more, oops, I set you on fire. דיברנו הרבה על לייב אקשנים של דיסני, אבל הלייב אקשן של היפה והחיה לא עלה עדיין. אני חושבת שלבחור באמה ווטסון לא היה נכון לתפקיד בל. אמרתי את זה, זו דעה לא פופולרית. אני חושבת שאם אתה בוחר מישהי לשחק בסרט שהוא מיוזיקל והיא לא זמרת, זה לא טוב. זה לא טוב. חוץ מזה שיש את הבעיה הזאת שאנשים יותר מדי מייחסים אותה להרמיוני ואת, איך קוראים לו גם לדניאל רדקליף, להארי פוטר, כאילו השחקנים האלה באמת די נתקעו עם הדמויות האלה. תראה, היא כן עשתה עוד דברים אחרים, אבל פשוט גם עכשיו הם זרקו בדיחות למיון הזה. האמת שב... תיבת נוח, הייתה די בסדר. נכון. אני זוכר שהיא יחסית על... אוקיי, יש סייב פוינט מאחורך במקרה? אני חושב שבתוך החדר של הביסט היה סייב פוינט. אגב, אני לא הייטר משהו, אני לא... אין לי שום דבר אישי נגד אמה ווטסון, ואני לא יודעת לשיר בעצמי, אבל לא יודעת, זה כמו שבעלובי החיים לקחו את שמו ראסל קרו, ו... הבנו את הפרינציפ. בקיצר, אז יופי, אז אנחנו נלך למצוא את הפרח של משמו, הפרח בגנו, את עולמי עם שחרת לי כל היום, וכיוצב, בפרק הבא.